שלום, אם אתם רואים אותי כעת, זה סימן שעשיתם את הצעד הראשון והחשוב לקראת כניסה או הגדלה של מכירות באפיק הדיגיטלי. לי קוראים יניב מרמלשטיין, אני מנכ"ל ובעלים של חברת Wave Digital, חברה שקיימת 7 שנים, מונה 24 עובדים, 6 מחלקות שונות ותמהיל רחב של מוצרים. מהניסיון שלנו כדי להצליח במכירות בדיגיטל, ולהצליח להביא את היעד שאתם שמתם הרגע פה בדף הנחיתה, זה מצריך זמן, סבלנות וידע מאוד רחב כיצד לעשות את זה. בגדול מדובר על 3 שלבים. בשלב הראשון והכי הכי חשוב, אנחנו צריכים בעצם להבין מי אתם. ליצור את אסטרטגיית הדיגיטל שלכם, וזה על ידי אפיון עומק, הבנה של מי המתחרים, מה המוצרים ומה התמהיל השיווקי שאנחנו הולכים להציע ללקוחות הפוטנציאליים שלכם. בשלב השני, אחרי שהבנו את הדברים האלה, אנחנו בעצם בונים פלטפורמה נכונה. הפלטפורמה תיבנה על קוד פתוח, כמובן שתהיה מותאמת לניידים, לסלולר, ותכניס לתוכה את כל התמהיל השיווקי והמחקר שביצענו בהתחלה. מטרת הפלטפורמה היא להמיר כמה שיותר גולשים למחירות. בשלב השלישי, תלוי במי אתם ומה אתם ומה אתם רוצים למכור, אנחנו בעצם נבנה תמהיל של ריטיינר, של תשלום קבוע, שבעצם דרכו נביא גולשים אל תוך האתר, ונדאג גם לחזור אליהם וליצור איתם קשר בהמשך, וכל זאת במטרה להגדיל את המחירות באתר. אנחנו נעשה את זה עם מגוון רחב של מוצרים שיתאימו עבורכם, מקידום אורגני, ניהול קמפיינים, מייל מרקטינג, ועוד עשרות מוצרים חדישים ומתקדמים על ידי 6 המחלקות של החברה שלנו. כדי להצליח, צריך גם בהמשך להמשיך ולעקוב אחרי כל מה שקורה באתר. אנחנו עושים את זה על ידי תוכנות מתקדמות ומערכות לידים, שבעצם מראות לנו את כל התנועה באתר ומלמדות אותנו כיצד כל הזמן לשפר ולהגדיל את יחסי ההמרה שהאתר הזה מייצר. כל התמהיל הזה, כל 3 השלבים האלה מתאפשרים רק על ידי עבודה לאורך זמן, עבודה רצינית, שיתוף פעולה בינינו והניסיון של החברה שלנו בלהוביל לקוחות משלב ההקמה ועד שלב הגדלת המחירות לאורך זמן. אשמח לשבת איתכם לכוס קפה, על מנת לראות כיצד חברת Wave Digital הופכת להיות השותף הדיגיטלי שלכם להצלחה במחירות באונליין. רוצים להצטרף להצלחה? פנו אלינו כבר עכשיו.